קוראים לי מירית סיטיון, אני סטודנטית בתואר שני ללימודי משפחה. בחרתי ללמוד במכללה גם כי יש לה שם אקדמי מאוד טוב. זה מאוד חשוב לי שכשאני מסיימת ללמוד, שיכבדו את התואר שלי. מלבד זאת, אני יודעת שיש לנו כאן צוות מורים מאוד מובחר וטוב, שאני מאוד רציתי מראש כבר ללמוד איתם ולהיות חלק במערכת הזאת. בהתחלה חשבתי ללכת ללמוד פסיכולוגיה קלינית, רק שפספסתי את מבחן המתאם, שהבחינה נערכת פעם בשנה. וזה היה עוד כשהייתי סטודנטית שנה אחרונה בתואר הראשון, והייתי די לחוצה להמשיך לתואר שני, אז בחנתי אפשרויות נוספות, וגיליתי שיש את התואר של לימודי משפחה שהוא מאוד מעניין, והוא מאוד נגע בי ונוגע בתחומים מאוד מאוד מעניינים. ולכן זה מאוד משך אותי, והנה אני כאן, עוד מעט מסיימת. התחום הזה הוא יחסית חדש, יש אותו, הוא מתקיים באופן ייחודי רק במכללה למינהל. אנחנו יוצאים כאן עם תואר של יועצים מומחים ומנחים למשפחות, שזה מאוד חשוב ומאוד מעניין. אנחנו יכולים להשתלב בצורה מאוד יפה בשוק העבודה. אנחנו כיתה מאוד מאוד מגובשת. יש לנו קורסים שדורשים איתנו חשפות אישית, שזה באמת תורם ליכולת שלנו כיועצות, יש המון אמפתיה. זה מאוד מחבר, מאוד מגבש ומאוד תורם לאישות שלנו כיועצות לעתיד. אחד היתרונות בתואר שמגיעים אליו אנשים מתארים ראשונים אחרים. אני אישית באתי ממדעי ההתנהגות פסיכולוגיה, יש אחרים שהגיעו מתארים אחרים, לגמרי שונים ומגוונים, מה שגם תורם ומוסיף לידע שלנו בקורס ולניסיון. במהלך הלימודים יש לנו קורסים של קדם פרקטיקום ופרקטיקום. בקדם אנחנו למעשה רוכשים מיומנויות של להיות יועצים טובים, מה זה דורש מאיתנו. בהמשך, בפרקטיקום, אנחנו כבר נקבל משפחות, שאנחנו כמובן, יחד עם הדרכה, נתחיל לייעץ להם ולהכווין אותם, להנחות אותם, בהתאם כל אחד והבעיה שלו. אני חושבת שמאוד חשוב להכין שיעורי בית. לפני שנרשמים, באמת לעשות תיאום ציפיות בין מה שאתה רוצה מעצמך לעסוק בעתיד ולבין מה שהמכללה באמת מלמדת ומאפשרת לך להשיג.